סולם. מי עולה על הסולם? דודו. ואז מה הוא עושה? מה זה? מה, ככה הוא נוהג? איפה הוא שם את המפתח? מצוי. ואז מה הוא עושה? על מה הוא נוהג? דודו הוריד אגף שלו. כן. הרים. הוא מוריד ומרים את הכף? מה, אתה חולץ נעליים? מה אתה עושה? חולץ. אבל אתה הולך לגן. חולץ נעליים. אתה לא יכול כי אתה הולך לגן. איך תלך לגן בלי נעליים? בנעליים. מה פתאום? מי מחכה לך בגן? מי מחכה לבן? הוריד גרביים. לא, לא. תגיד יום טוב אמי. תגיד יום טוב לאמי. טוב. ביי ביי אמי. אתה רוצה לנסוע לגנר? איפה היית אתמול? תהילה. אצל מי? טאטה. ומה שיחקת? אבא כתוב. בכדור. שלה. ומה עוד שיחקת? אבא זליב. ומה שיחקת עם בבא? בזליב. ומלונה? מי עשתה מלונה? בבלונה. התחבאת עם בבא במלונה? כן. כן? כזה כלב. כמו של כלב?